האמת. ואתה אומר לי דרך. עכשיו, איך אתה יודע שהדרך עצמה היא נכונה? איך אתה יודע שהדרך נכונה? על סמך מה? על בסיס מה? קודם כל, איך אני מגלה שמשהו הוא שקר? כן, איך אתה מגלה שמשהו הוא שקר? יש לי רעיון לגבי משהו. כן. אתה נותן אולי דוגמה לרעיון? יש לי רעיון לגבי משהו, כן. ואני מגלה שהוא שקרי באיזשהו שלב. באופן כללי אני מגלה שהוא שקרי. ואז אני שוב מופיע לי... איך אתה מגלה שהוא שקרי? בוא ניקח דוגמה של רעיון, ואז נראה. כן. תראה, בוא אני אגיד לך משהו. יש חלק גדול בעתיות בניסוחים שלך. קודם כל, מה זה אני מגלה שהוא שקרי? אני מגלה שאני כרגע חושב שהוא שקרי. מה איך אתה יכול לגלות שמשהו שקרי? אתה יכול לגלות שכרגע נראה לך שהוא שקרי. נכון, אני מחפש את האמת. אני מחפש מה נראה לי אמת. אז אני מחפש את האמת, אתה יודע מה האמת. אתה יכול להגיד, אני מחפש משהו שלי יראה אמת. נכון או לא נכון? אני מחפש את האמת. איך אתה יודע מה האמת? מחפש משהו שלך, שאתה תחשוב שהוא אמת. מה האמת? אתה יכול לדעת מה האמת בכלל? איך אתה יודע מה האמת? נגיד, אבל אתה אומר, לא, אני בודק שזה שקרי, אני רואה שיש לזה הפך, לא שיש לזה הפך, שאני חושב שיש לזה הפך. שלי כרגע נראה שיש הפך, קודם כל, כל הניסוחים. אז מההתחלה, אז איך אתה מוצא, מה זה בכלל לחפש את האמת? למצוא משהו שלך יראה שהוא אמיתי. כן, אז איך אתה יודע מה הוא באמת, איך מוצאים אותו? זה שאני לוקח רעיון שלי, שאני חושב שהוא אמת. נכון. ואני בודק את משהו שנראה לי שהוא ההפך. לאמת הזאת, ואם אני, בעיניי, אם אני חושב שאני, אם אני מצליח להאמין גם להפך שלו, או לראות שגם ההפך שלו משפיע עליי כ... רואה שהוא אמת גם, שני הצדדים אמיתיים בעיניי, אז אחד מקזז את השני. אבל מה אתה בעצם אומר? אתה אומר, אני חושב שמשהו מסוים הוא אמת, ואני לא בטוח שהוא אמת. אז מה שאני אעשה, אני אחפש לפי אמת אחרת שלי, ואז לפי זה אני אהיה בטוח שמה שהבנתי קודם זה לא אמת. כן, אבל אמת הפוכה למה שאני... אתה הבנת במה אמרתי? אמת אחרת שלי אמרת. זה כמו נגיד, בן אדם, יש לו נגיד, לא, אני אסביר לך מה הבעיה במה שאתה אומר, אני אסביר לך. אתה כאילו אומר כזה דבר, יש משהו שאני חושב שהוא אמת. עכשיו, אני לא בטוח שמה שאני חושב שאמת, שזה אמת. לכן אני צריך לבדוק מה האמת. כי אם אתה בטוח שמה שאתה חושב שזה אמת זה אמת, אז למה אתה צריך לבדוק מה האמת, אוקיי? אז אתה... יש לך תחושה שאומרת לך, תקשיב, למרות שאתה חושב שזה אמת, ומי אמר זה אמת, אולי זה לא אמת. אז מה אתה אומר, אתה אומר, טוב, אין בעיה, בוא נחפש איזה משהו, נעשה איזה חישוב, ואז לפי זה אני אדע מה האמת. לא, אבל אני אומר שאני בטוח שזה אמת. איך אתה בטוח? אני חושב שבטוח... אז יש לי שאלה פשוטה, האם אתה חושב שמה שנראה לך שהוא אמת, הוא באמת אמת, או שיכול להיות שאתה טועה? מה אתה חושב? באופן כללי. באופן כללי אני חושב שהוא אמת, אבל מכיוון ש... אם אתה חושב משהו שהוא אמת, אתה זאת... מכיוון שאני חוקר... אתה רק בוקיר, אתה רק בוקיר, כן. זאת אמת בעיניך? לא. אתה לא יודע, אוקיי. זאת אמת בעיניך שאתה לא בטוח שיש בוקיר? כן. יפה. אוקיי, עכשיו, האמת הזאת, אתה בטוח ש... כאילו, אם אתה חושב שמשהו שהוא אמת, אתה בטוח שהיא נכונה? לא, זה מה שאני אומר. כאילו, מה עוזר לך? כאילו, מה עוזר לחפש את האמת? אם אתה לא בטוח שמה שאתה חושב שזה כבר אמת, שזה אמת, מה עזור לך לחפש את האמת על סמך משהו אחר שאתה חושב שהוא אמת? רגע, זה כאילו, אני רואה פה כאילו. הרי איך אתה מחפש את האמת? אתה אומר, יש לי ספק לגבי משהו מסוים אם הוא אמת או לא. אז בוא נבדוק את זה לפי דברים אחרים שנראה לי שהם אמת, ולפי זה נבדוק אם הדבר הזה הוא אמת. לדוגמה, נראה לי שיש פה פיל, אני לא יודע אם זה אמת או לא, אז בוא נבדוק דברים אחרים שנראה לי שהם אמת, ולפיהם נבדוק אם מה שחשבתי קודם זה אמת או לא. אבל אני לא אמרתי את זה, אני אמרתי רק את ההפך שלו. יש כאן קיר, ויש אין קיר, לא התכוונתי אולי. יש קיר ויש אין קיר. התכוונת. אוקיי. יש קיר ואין קיר. זה שני המצבים, דבר והיפוכו. תן דוגמה, אתה נגיד לוקח דוגמה. תן דוגמה, לדוגמה, אתה לוקח קיר. לקחת את הקירים לקיר. יש קיר ויש מצב הפוך שלו שאין קיר. נכון. אני מעמיד מול אותה, יש קיר ואת האין קיר. נכון. בודק, בודק, בודק אם יש קיר. איך אתה בודק, איך אתה בודק? אני שואל את עצמי אם אני בטוח, על סמך מה אני חושב שיש קיר. ואז? אני מגלה שזה על סמך החושים. איך אתה יודע שזה על סמך החושים? אולי זה על סמך משהו אחר. זה רגע. אם אתה לא מאמין לאמת הראשונה שלך שיש קיר, אז איך אתה יכול להאמין לתשובות שבאות אחר כך? אתן לך דוגמה, אני אתן לך דוגמה. אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך דוגמה. תחשוב שיש מישהו שאתה חושד בו. נגיד, אתה צריך לקבל אינפורמציה ממישהו, ואתה חושד בו, אתה אומר, אולי הוא משקר אותי.
אז אתה אומר, טוב, אז מה אני אעשה? בגלל שאני חושב לו ואני לא יודע אם משהו אומר זה אמת או לא, אז מה שאני אעשה, אני פשוט אשאל אותו, טוב, תגיד לי את האמת, תראה, אתה יודע, אני לא מאמין לך, אבל תגיד לי את האמת. אתה אומר, טוב, ולפי מה שהוא יגיד לי, אני יודע, ואם משהו יגיד לי שזה אמת, אז אני אאמין לו שזה אמת. זה אני אומר? כן, זה מה שאתה אמרת. רגע, אני מנסה, בוא, אני לא אמרתי את זה. עכשיו, אני אסביר לך פעם, בא מישהו, לא שאמרתי את זה. בא מישהו אומר לך משהו מסוים. אוקיי, אומר לך משהו מסוים. עכשיו, אתה אומר, אתה אומר לו, תקשיב, אני לא מאמין לך שאתה, לא מאמין לך שמה שאתה אומר זה נכון. אולי זה נכון, אולי לא. אז הוא אומר לך, אז מה לעשות? אז אתה אומר לו, אין בעיה, אז תגיד לי משהו אחר שנראה לך שהוא אמת. אז אתה מאמין לו. אבל אם אתה לא מאמין לו בהתחלה, למה אתה מאמין לו בסוף? אני לא יודע את האמת או לא, לא, אני אומר, הנה, אני לא יודע אם זה אמת או לא. אני בודק אותו על פי כל מיני פרמטרים של אמת שאני יודע שהם אמתיות. אבל איך, אבל לא, אבל פה הבעיה היא שהוא שאתה חושד בו, אתה שואל אותו שהוא יגיד לך מה האמת עוד פעם. לא על אותו דבר, אולי דברים אחרים. אתה עכשיו באת, שמת פה ענק, שמת פה ענק, כן, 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 שמת פה ענק, נגיע לקיר, שמת פה ענק. אתה מסתובב, אין ארנק, בסדר? אתה שואל מישהו איפה ארנק? הוא מספר לך סיפור, אתה אומר לך, אתה יודע, בא לפה כלב, אכל את הארנק. אתה אומר, זה נשמע לי סיפור לא אמין. אתה אומר לו, תקשיב, אתה יודע, אני לא מאמין לך. אז הוא אומר לך, טוב, אז מה אתה רוצה לעשות? אתה אומר לו, תספר לי סיפור אחר. אז הוא מספר לך את הסיפור, אתה יודע, מישהו איזה בא פורץ וגנב לך את הארנק. אתה אומר, אוקיי, מאמין לך. אבל אם אתה לא מאמין לו בהתחלה, כי אתה חושב שהוא משקר אותך, למה אתה לא בסוף? מה עם זה שאמרתי ההפך, שזה צריך להיות ההפך מהרעיון עצמו? מה, זה שכחנו? כן. נתנת לי כאילו עושה סיפור אחר בכלל. אני אסביר לך מה בעתיות, אני אסביר לך מה בעתיות. אם אתה, תקשיב עוד פעם, למה זה אותו דבר, למה זה אבסורד? אם אתה חושב שמישהו משקר אותך פעם ראשונה, למה שתאמין לסיפור שלו בפעם השנייה? כאילו, מה זה סיבה? אבל אני לא בטוח. ורק על סמך מה שהוא אמר. אני לא בטוח אם הוא משקר או לא משקר, אני לא יודע. אז איך אתה מאמין לו בפעם השנייה? תראה, אם אתה קם בבוקר ואתה חושב שיש פה קיר, ואתה אומר, רגע, אולי זה שאני חושב שיש פה קיר, למרות שאני בטוח שיש פה קיר, אולי זה לא באמת ככה. אז אתה אומר, אין בעיה, אוקיי, בוא נבדוק, ועל סמך מה שאני אחשוב שזה נכון, לפי זה נדע אם יש פה אין פה קיר. לא. זה לא. אני אומר לך, אני בודק. קודם כל אני בודק. לפי מה אתה בודק? אני בודק לפי החושים. שאתה חובר, אבל בטוח, והם בטוח נכונים? לא. אני יודע שאני... אז אתה יודע לבדוק. שנייה. אני רואה שאני יודע באחוזים מסוימים, שאני רואה שיש... רגע, אבל אני לא בטוח במה אחוז. אוקיי, ואז אני שואל בעצמי, אני ממשיך לשאול. לא. קודם כל חשבת שיש קיר. אני מגלה גם שהשכל עצמו לא מבין את זה. איך אתה יודע שאתה בטוח בו? איך אתה יודע שאתה לא בטוח בו? אולי אתה יכול להיות בטוח בו? הוא מניח, אני רואה שהוא מניח הנחה מסוימת על מנת שאני אראה קיר. אולי יש גם קיר וגם אין קיר. אז איך אתה יודע, אז איך אפשר לדעת מה האמת? על ידי זה שאני שולל את כל מה ש... איך אתה שולל? אבל כדי לשלול משהו, אתה צריך להשתמש בדברים שאתה כבר חושב שהם אמת. לדוגמה, נגיד אתה אומר, יש פה פיל, בוא נבדוק מה ההפך, אין פה פיל, האם אין פה פיל, יש פה פיל, כל הספקולציות האלה זה לפי דברים שאתה חושב שהם אמת. נתן לחשוב איך אני שולל את זה רגע. תן דוגמה, תן את הדוגמה לדבר איך אתה מחפש את האמת נגיד. לא, על הקיר. לא, כן, נתן דוגמה. אני מסתכל על הקיר, אני אומר איך אני יודע שיש כאן קיר, לפי מה אני מרגיש לך שיש כאן קיר. כן. רגע, זה שאתה חושב שיש כאן קיר, זה לא מספיק טוב? לא, זה לא הוכחה שזה אמת. זה לא מספיק טוב, כי אני מסתמך. זה לא הוכחה שזה אמת. אתה חושב שיש פה קיר? כן. מה זה אמת? אמת זה, אני מתכוון לאמת מוחלטת. מוחלטת? מוחלטת, אני מתכוון. לא מתכוון למשהו יחסי. איך אתה יודע מה האמת המוחלטת? אמת מוחלטת, או, יופי, בדיוק זה תלכו. אולי יש פה קיר וזה אמת מוחלטת? כן, אבל אני לא יכול לדעת את זה על פי הפרמטרים שאני מסתכל. אבל איך אתה יודע? אבל אולי האמת המוחלטת זה שיש פה קיר. אולי למרות שיש לזה הפך, אף על פי כן זה האמת המוחלטת. אם יש לו ההפך וההפך מתקיים איתו ביחד? כן, אף על פי כן הוא האמת המוחלטת. אז רק הוא... יכול להיות אם... לא, וזה שתיים... ובכל זאת גם שתיים, כן. הכל יכול להיות. לא, זה לא גם וגם. זה רק שתיים, לא, וזה האמת המוחלטת. נו, אז איך אתה מחפש את האמת המוחלטת עוד לנדי? מה לעשות פרקטית עכשיו? אתה קם בבוקר, אומרים לך, תחפש את האמת. האמת, אני מסתכל על הקיר, אני אומר, אני רואה שיש כאן קיר. כן. ואני חושב שזה אמת, ואתה חושב שזה אמת יש פה קיר? כרגע, לפני שאתה בודק.
שזה אמת, אבל... לפני שאתה בדק, אתה חושב שזה אמת? לפני שאתה מתחיל לבדוק, אתה חושב שזה אמת שיש קיר? כן, כי אני רואה אותו. יפה, נכון. טוב, ואז אני שואל אם אני ב-100% יכול להיות בטוח שיש כאן קיר. כן. זאת אומרת, יכול להיות שהוא קיים, ויכול להיות שהוא לא קיים, יכול להיות ששניים ושבע, שמונה ותשע. איך אתה יודע מה התשובה? על ידי זה שאני חוקר את עצמי, איך אני, כיצד אני רואה את זה, איך אני, על סמך מה... ואיך אתה יודע איך אתה רואה את זה? אז אני שואל את עצמי, איך אני יודע שיש כאן קיר, אז אני מסתמך על... איך אתה יודע שזה מסתמך על החושים? אולי זה מסתמך על משהו אחר, ואתה רק חושב שזה על החושים. כיוון שזה... נו מה... כיוון שאני רואה אותו. אני מסתמך על חוש הראייה לדוגמה. מי אמר שאתה מסתמך על זה? אולי אתה מסתמך על משהו אחר, ובמקרה אתה גם רואה אותו. אוקיי, אם אני ממשיך להיכנס פנימה, לא, אני שואל שנה. זה בגלל שמסתמך על המוח. לא, מי אמר, אולי אתה מסתמך על זה על משהו אחר, ואתה רק חושב שזה על המוח. גם נכון, אז מה עושים? בסדר, אני שואל אותך. מה נכון? שאולי אני לא פה בכלל, ואני לא יודע אם אני בכלל שואל או לא שואל גם. זה הכל יכול להיות. אם כאילו אנחנו הולכים על הלא, על ה... לא יודעים, אז אני לא יודע, אולי לא יודע כלום, אולי אני לא יודע בכלל שאני קיים עכשיו, והכל... לא יודע, אתה אומר, בוא נביא הוכחות למשהו שהוא אמת, על סמך דברים אחרים שאני חושב שהם אמת. אבל אם אתה לא בטוח שמה שאתה חושב... מה שאני חושב כרגע, אמת. אני לא יודע בדיוק את כל האמת ואיזו אמת והכל. מה שכרגע בעיניי נראה אמת, שאמרנו בהתחלה, על סמך זה אני מנסה לשפוט ולראות את הדברים. לבדוק. כן, אבל מה אתה בעצם עושה? אתה אומר, אני לא בטוח שמה שאני חושב זה אמת, אז מה שאני עושה, אני אקח דברים אחרים שאני חושב שהם אמת, ולפיהם אני אחליט אם מה שאני חשבתי קודם שזה אמת, אם זה אמת או לא. בעצם לא אמרת בזה כלום. אתה הבנת מה אני אמרתי? אמרת לי להטיל ספק, גם במה שאני בודק להטיל בספק. לא, עוד פעם, אתה מחפש, אבל אין לזה פתרון, כאילו, אין לזה פתרון לסיפור הזה של האמת. וכדי למצוא מה האמת, אתה בעצם צריך לבדוק לפי דברים אחרים שאתה כבר חושב שהם אמת. נכון. נו, אתה אומר כאילו, בוא נבדוק מה האמת, נראה אם זה הגיוני לי או לא. אבל אם אתה לא בטוח שמה שאתה חושב זה אמת, זה אמת, אז גם איך אתה יודע שמה שאתה חושב זה הגיוני, שזה באמת ככה. זה... אני מנסה על ידי שלילה של מה שאני חושב כרגע אמת, על ידי השלילה של מה שלא נראה לי אמת. אבל זה אותו דבר, אבל זה אותו דבר. להגיד, אני אחפש את האמת לפי שאני אראה מה זה שקר, זה אותו דבר. כי לראות מה זה שקר זה לפי מה שאתה חושב מה זה... נכון. מה זה אמת, זה אותו דבר. נכון, זה משנה, זה לא אותו דבר מה. מישהו אומר ככה, אני לא יודע מה האמת, אין בעיה. אז בואו קודם כל נראה מה אני חושב שזה שקר. אבל להגיד מה אני חושב שזה שקר, זה כמו להגיד מה אני חושב שזה האמת, זה אותו דבר. זאת אומרת, אני חושב שזה שקר שיש פה פיל, זה בעצם להגיד, אני חושב שהאמת היא שאין פה פיל. אם אתה לא, אם אתה קם בבוקר ואתה רואה מולך קיר, אתה אומר יש קיר, ואתה אומר אולי זה שאני חושב שיש קיר זה לא אמת. אז במילה מה שייך להמשיך, אבל מה זאת אומרת, אבל אתה רואה שיש קיר. לא, לא, אולי למרות שאני חושב שזה אמת, זה לא אמת. אז במילה, אז כל מה שעכשיו תגיד זה על סמך דברים שאתה חושב שהם אמת. תראה, להגיד על משהו שאני חושב שהוא אמת, להגיד משהו שאני חושב שזה שקר, זה אותו דבר, אתה מסכים לי? אתה יכול להגיד שלא. להגיד על משהו שאתה חושב שהוא אמת, ולהגיד על משהו אני חושב שהוא שקר, זה אותו דבר בעיקרון. כדי להגיד אני חושב שזה האמת, או להגיד אני חושב שזה שקר, זה דבר. להגיד אני חושב, האמת היא שיש פה קיר, וזה שקר לומר שאין פה קיר, זה אותו דבר. עוד פעם, להגיד על משהו אני חושב שזאת האמת, אם אתה לא יודע מה האמת, אז אתה גם לא יכול לדעת מה השקר בעיקרון. אם אתה אומר אני לא בטוח מה האמת, אז אתה גם לא בטוח מה השקר. אי אפשר להגיד לא, אני יודע מה השקר, אבל אני לא יודע מה האמת. אוקיי. זה הגיוני? כן. מה הגיוני? אם אני לא בטוח באמת, זה לא יכול להיות בטוח גם בשקר. יפה, אז להגיד אני יודע מה האמת לפי מה שאני אעשה אלימינציה קודם כל מה זה שקר, אבל אם אתה עוד לא יודע מה האמת, איך אתה יכול לדעת מה השקר? אפשר כל זה טיפה סבך את זה. אתה בכלל לא יודע משהו. זה הכלים שיש לי, מה לעשות איתם? אתה לא יודע משהו, אז איך אתה בכלל יכול... נו. אני רואה, כאילו שאתה אומר אמת... כן, אז מה אתה מצליח לחפש את האמת? קודם כל, בשבילי אמת זה כמו צדק, זה דבר לא קיים. הבאה זה כלי. הדבר הזה שכאילו, אני לא יודע להגדיר אותו בכלל, אבל זה כלי. אני הולך למצוא אותו. שנייה. זה לא כדי למצוא אותו, זה כדי שלא תיחס בכלום. מה? אמת. אתה אומר לבן אדם, מה האמת? הוא חושב שמשהו, אז זה לא. אמת זה משהו שאין לך ספק. איך אתה יודע זה? אולי האמת היא שיש לך ספק. שנייה, אני כאילו לוקח את זה. לא, רגע, רגע, לא, אבל אתה לא אומר כלום. רגע, לא, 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 רגע, תעצור, תעצור. להגיד, אמת זה משהו שאין לך ספק לגביו. זה כמו להגיד, אמת זה משהו שאתה חושב שהוא אמת. אוקיי.
אותו דבר. אז אין לי מה להגיד. תראה, וכמו שאני אגיד לך, אתה רוצה למצוא את האמת, פשוט תחפש אותה. איך תחפש אותה? פשוט תלך דבר דבר, תבדוק אם זה אמת, ואם תראה שזה אמת, אז תדע שמצאת את האמת. אבל עכשיו, זה נראה מטופש, כי זה לא אומר כלום, אבל זה בדיוק כמו להגיד, אתה תלך לדע מה האמת, תבדוק דבר דבר, אם תראה שאין לך ספק, אז תדע שהוא האמת. אבל להגיד אין לי ספק ולהגיד הוא האמת, זה אותו דבר, זה כמו להגיד תחפש מה האמת, וכשתראה שמצאת את האמת, אז תדע שמצאת אותה. מה זה אומר, כאילו? אז אמרתי בהתחלה להגדיר את האמת. ונניח שתמצא משהו שתחשוב שהוא אמת. אין לך ספק לגביו, עדיין מי אמר שהוא אמת. אבל יש תנאים לאמת. מי החליט את התנאים האלה? שנייה. ומי אמר שהתנאים האלה הם אמת? כי האמת היא לא מוגדרת. מי אמר את זה? מי אמר את זה? מי אמר שזה נכון, לא מי אמר את זה, מי אמר את זה נכון. כן, כמעט שאמת. אתה יכול להגיד לזה כלום. ההגדרה הכי יפה שאני יכול להגיד שזה אמת זה אובייקטיביות. האם זה יהיה אמת זה דבר? לא, אבל זה גם לא נכון. אבל זה גם לא אומר כלום, אבל זה גם לא אומר כלום. נגיד, איך תחפש את האמת, תחפש אותה. איך תמצא את האמת, פשוט תעבור דבר דבר, תבדוק אם הוא אמת או לא, ואז אם הוא אמת, אז תמצאת אותו. זה לא אומר כלום, נכון? אבל זה אותו דבר, אבל זה אותו דבר. הרי בסך הכל אתה אומר, איך תמצא את האמת, תבדוק משהו שהוא אובייקטיבי. מה זה אובייקטיבי? משהו שאתה חושב שהוא אמת. איך תמצא את האמת, משהו שאתה הכי בטוח בו. מה זה הכי בטוח בו? עוד פעם משהו שאתה חושב שהוא אמת. אז אולי אתה ביחסי בדרך. אבל איך אתה יודע שבו... אבל איך אתה יודע מה מוחלט, אבל מה זאת אומרת? תצמד לאמת היחסית שלך. איך תמצא את האמת המוחלטת, אז יש תצמד לאמת היחסית. אבל איך אתה יודע שאתה נצמד לאמת היחסית, איך אתה יודע שזה יחסי וזה מוחלט? כי זה מה שאתה חושב שזה באמת ככה. כמו שאתה יודע שיש פה קיר. כמו שאתה יודע שיש פה קיר, אתה אומר. איך אתה מחליט על משהו שהוא נכון באופן יחסי או שהוא נכון באופן מוחלט? אז מה אתה עושה? אתה עושה ספקולציה. אתה עושה ספקולציה, מה אתה אומר? אתה אומר כזה דבר. איך נמצא את האמת? בוא נניח שאמת זה משהו שאני לא יכול לחשוב על ההפך שלו, ולפי זה אני אחשוב על דברים נראה מההפך או לא, ולפי זה נדע שזה האמת. אבל מי אמר שזאת האמת? מה אתה עושה? אוקיי, אני מחפש את האמת. אין לי מושג איך למצוא אותה, אוקיי, בוא נעשה איזה תיאוריה. בוא נביא תיאוריה שאומרת שאם אני יכול לחשוב על ההפך זה לא אמת, ואם אני לא יכול לחשוב על ההפך זה אמת, אז לכל דבר אני אחשוב על ההפך, ואם אני לא אמצא את ההפך, אני יודע שמצאתי את האמת. גם אז אני לא אהיה בטוח. אבל מי אמר שזאת האמת? אולי האמת זה דבר שאתה יכול לחשוב על ההפך שלו. מי החליט את זה? מי החליט את זה? כאילו, אתה אומר, טוב, יש לי אמת מוחלטת שאומרת שאמת זה אין לו הפך, אבל בשביל זה עכשיו אני אחפש את האמת. אבל מי החליט שהבסיס של החיפוש של האמת הוא אמת? אתה מגדיר, אתה כאילו אומר, אתה אומר, אני צריך למצוא נאשם. בוא נחליט שהוא הנאשם, ונחפש מישהו שתומה לו, וכשנמצא אותו, נדע שמצאנו אותו. אבל מי החליט שהוא הנאשם מלכתחילה? רגע, אבל זה עוד פעם, אתה אומר, בסדר, בוא נגדיר שהאמת היא משהו מסוים. אני אמרתי לך, אנחנו נגדיר ואז אנחנו מגדירים. לא, אבל זה משהו, הרי כדי לחפש משהו, אתה צריך לחפש לפי חוקים מסוימים. כי אם לא אין משמעות לחיפוש. עכשיו, החוקים הם לפי מה שאתה מגדיר שאתה רוצה למצוא. אתה נגיד אומר, אני רוצה למצוא אמת... ואז אתה אומר שהאמת היא לא מוגדרת? לא, אני רק מנסה להבין, אם אתה אומר שאתה מחפש את האמת... לא, אני שואל. אני לא אומר כלום. עכשיו, אתה אומר כזה דבר, אתה אומר שהאמת היא... אתה מחפש את האמת. אתה מחפש את האמת. ואז אתה אומר, אוקיי, איך נמצא את האמת? נעשה פעולות מסוימות. שאמורות להוביל אותנו לאמת. ומי החליט שאם תעשה את הפעולות המסוימות האלה תגיע לאמת? אתה. אז מה עשינו בזה? ומי אמר שזה נכון? שבכלל הדרך הזאת לזה, אבל לא. אז אתה יכול להגיד, זה מחויב מצאת ההגדרה. אבל אני חושב שהגדרה נכונה. אז כאילו זה כמו בוא נעשה מטרה, ניקח נקודה, נעשה סביבה עיגול, ואז בואו ננסה להגיע, לקלוע לשם. זה לא אומר כלום, כאילו. לא, אני שואל. אתה אומר שכדי להיות מאושר, נניח צריך למצוא את האמת. אתה אומר, בוא נחפש את האמת. איך תדע מה יהיה האמת? אני לא יכול לדעת. איך אתה יודע שאתה לא יכול לדעת? אתה בטוח שאתה לא יכול לדעת? איך תגיע למטרה שאתה לא יכול לדעת? זאת אומרת שכרגע, כשאני מתחיל בדרך... באיזה דרך? של חיפוש האמת. מה אתה מציע לעשות בעיקרון? תחשוב בעיקרון. מה עושים כדי לחפש את האמת? אבל זה הכל בלוף אחד, כל הקטע של החיפוש האמת הזה. למה זה בלוף? כי אתה אומר, אני מחפש את האמת, אז בוא נבדוק דברים שאני... בוא נחשוב מה אני חושב שזה אמת, ולפי זה אני אחליט שמצאתי את האמת או לא. זאת אומרת, בוא נראה, זה מצד החושים, ולחושים אני מאמין. זה מצד הזיכרון, ולזיכרון אני לא מאמין. אוקיי, זה אמת. ומי החליט? אולי הזיכרון לא אמת והחושים הם לא אמת. אני אתן לך דוגמה, לדוגמה. נגיד שמישהו אומר לך, יש פה פיל. ואתה שואל, האם זה אמת? אז מה אתה עושה? אתה אומר, אוקיי, בוא נראה לך.
זה שיש פה פיל, אני יכול לדעת את זה דרך דמיון. זה שאין פה פיל, אני יודע דרך חושים. מה נראה לי יותר אמיתי? חושים נראה לי שזה יותר אמיתי מדמיון. אני לא עושה את זה ככה. אז איך אתה דיימן? נגיד שאני אומר, אני אתן לך דוגמה, נגיד שאני אומר שיש פה פיל. זה אמת בעיניך? לא, אבל אתה מסתמך כאילו על ההיגיון, ואני לא רוצה לבית לפי היגיון. נכון, תסביר לי איך אתה יודע שאין פה פיל. שאין כרגע כאן פיל? כן, יש פה פיל. אבל אני לא בודק את זה לפי הספר. איך בכלל אתה שיש פה ספה? אז איך אני יכול לדעת שיש פה פיל? אין פה פיל. זה אותו דבר בעיקר. כן. ואם אני חייך, אני יכול לחפש משהו שהוא לא מוגדר. אני צריך להגיד את זה. אני לא בודק ככה, אם יש כאן פיל או אין פה כרגע. איך אתה יודע? אתה נכנס לבית, אתה פותח את הבית. עכשיו צריך להחליט להדליק את האור או לא, נכון? איך אתה מחליט? להדליק את האור או לא? איך אתה יודע? נגיד שאיך אתה יודע? אתה בודק אם האור דולק או לא. נגיד שאתה צריך להדליק אותו. אתה בודק אם האור דולק או לא, נכון? ואיך אתה יודע אם הוא דולק או לא? איך אתה יודע אם האור דולק או לא? נכנס את הבית, אתה אומר, אוקיי, להדליק את האור או לא. איך אתה יודע אם הוא דולק או לא? לפי מה? לפי החושים. איך אתה יודע שמה שהחושים אומרים לך זה נכון? זה מה שאני שואל את עצמי. אה? זה מה שאני שואל את עצמי. לא, אז לפי מה החלטת? מבחינה מסוימת אני כן יודע שיש כאן, יש מנורה. אם אתה בא הביתה ומישהו אומר לך, האור כבר דולק. אתה לא רואה את האור. אתה אומר, לא נכון, הוא לא דולק. איך אתה יודע? אולי מה שהוא אומר לך זה האמת, מה שהחושים אומרים לך זה שקר. אתה אומר, לא, אבל זה החושים אומרים, מזה אני רואה. אז אני רק חושב. כי מבחינת האמת יכול להיות, מבחינת האמת יכול להיות שגם אין אור. מבחינת איזה אמת? מבחינת מה שאתה קורא לו אמת. לא, מבחינת האמת שהיא לא תלויה בשום דבר. שאתה חושב שהיא לא תלויה בשום דבר. אמת, כאילו, מה האמת, האמת, האמת? מה זה אמת שכל פעם אומר אמת? זה, אתה מתכוון לומר למה אתה מתכוון כשאתה אומר אמת. כן, למה אתה מתכוון כשאתה אומר אמת? אני מתכוון שאני אומר אמת, זה שאני לא יודע באמת כלום. באמת. ואיך אתה יודע שאתה לא באמת יודע כלום? תראה, איך אני יודע, מה זה אמת כשאני באמת לא יודע כלום? מה זה באמת? ומי החליט שאתה באמת לא יודע כלום כשזה באמת ככה? שאני כרגע חושב ש100% אני לא יודע כלום. אה, ב100%. כרגע אני חושב שאני ב100% לא יודע כלום. איך אתה יודע שזה ב100%? כיוון שכל פעם אני יכול לספק. מה עשית? לקחת את המילה האמת והחלפת אותה למילה 100%. יפה, ואיך אתה יודע שזה 100%? בגלל שאני כל הזמן יכול להטיל ספק. ואיך אתה יודע שאתה יכול להטיל ספק? אני מטיל ספק, אני אומר, רגע, אתה אמרת שיש פה אור או אין אור, אולי יש אור או אין אור, אני לא יודע. ומי החליט שזאת האמת? ומי מחליט שהאמת היא כשזה ב100%? אולי האמת היא כשזה ב96%? כי מכיוון שאם היא... לא, האמת חייבת להיות ב100%. איך? איך? כן, למה? אולי האמת זה 96%, זה נקודה 7. כי ברגע שאני... כי חייבת לא להיות תלויה בשום דבר מסביבה. מי החליט את זה? כי ברגע שהיא תלויה במשהו, זה הופך להיות כמה דברים. לא נכון, הפוך. אם היא לא תלויה בכלום, היא לא אמת. אם היא תלויה ב97% היא לא אמת, אם היא תלויה ב95% היא לא אמת. היא צריכה להיות תלויה ב96%. אני אומר 100%. מי החליט את זה רק? כי מכיוון ש100% בשבילי, אין לי יותר מה לשאול. מי החליט? אולי ב100% אתה צריך לשאול מי אמר שזה נכון. אולי צריך להאמין לאמת של ה96%. אבל אם יש לי שאלה, אז מה, עוד פעם אני משחק, אני רוצה שלא תהיה לי שאלה, שזה יהיה מוחלט ברור לי. אתה מחפש את האמת או שאתה מחפש שלא תהיה לך שאלה קודם כל? מה אתה מחפש? מחפש 100%. אולי כשתמצא את האמת, תשאר לך עוד 3 שאלות. איך אתה יודע שהאמת ושאלות זה לא הולך ביחד? אולי האמת זה כשיש לך הרבה שאלות. אתה צריך לחפש מה יש לי אחרי הרבה שאלות, הוא האמת. מבחינת אבל המוח שלי. אז אתה לא מחפש את האמת, אתה מחפש את האמת של המוח שלך. לא, שכרגע במוח שלי לא יהיו לי 100% שאלות. אחר כך, אם שאני אגיד להם, יהיו לי עוד 1,000 שאלות, בסדר. אבל איך יכול להיות מצב שאין לך שאלות? איך יכול להיות מצב? כשהמוח יפסיק לעבוד. אבל מי אמר שאין שאלות? אולי יש שאלות והוא רק לא שואל אותן. מה אחר כך אני לא יודע. כרגע במוח שלי, שהוא בנוי בצורה מסוימת... אז מה אתה עושה? מה אתה מנסה להגיע למצב שאין שאלות? איך אתה יכול להגיע למצב שאין שאלות? שאתה שואל שאלות. ואיך אתה בסוף מגיע להן שאלות? אתה בודק, זה ככה או ככה, זה ככה או ככה, זה ככה, תמיד תמשיך, זה ככה או ככה, זה ככה או ככה. מי אמר? אה? לא יודע לאן אני אגיע. למה אתה הולך בכיוון הזה? אפשר לך בכיוון ההפוך, אולי אל תשאל שאלות. אם אתה לא יודע לאיפה תגיע, אז למה ללכת לשם כל כך רחוק? לך לכיוון ההפוך אולי. אבל גם לא לשאול שאלות זה
משימה לא פחות קשה. אז אולי תשאל שאלות, אז אולי תדבר, פעם תשאל, פעם אל תשאל, אולי זה יוביל אותך לאמת, אולי אם פעם תשאל, פעם לא תשאל, פתאום תמצא את האמת. זה לא יוביל אותי, זה תמיד קשה. איך אתה יודע, איך אתה יודע? מכיוון שאצלי אמת היא... איך החלטת שכדי להגיע לאמת צריך לשאול הרבה שאלות? אולי צריך לשאול בכלל, ואולי צריך לשאול קצת. לא הרבה, זה להבין ב-100% משהו. אבל איך אתה יודע שהבנת את זה ב-100%? אין לי יותר שאלה אחרי זה. ואיך אתה יודע שיש לך יותר שאלה אחרי זה? אני לא יודע. נו, איך תדע אבל? איך אני אדע מה? אבל איך, אז באותו דבר אתה יכול להגיד איך אני אדע שמשהו הוא אמת, כשאני אדע שהוא אמת. זה כמו להגיד איך אני אדע שמשהו אמת, כשאני אהיה בטוח ב-100% שהוא נכון. בטוח ב-100% והם נכון, זה מילים נרדפות לאמת. כן, אז שאני לא יודע כלום. כשזה יהיה אובייקטיבי. איך אתה יודע שבשביל, איך אפשר לא לדעת כלום? מה זה לא לדעת כלום? מה קשור לא לדעת כלום? אתה רוצה לדעת האמת, לא? איך הגעת לא לדעת כלום? אולי האמת היא... אתה רוצה לא לדעת כלום? אולי האמת היא מעבר למחשבות שלי והרגשות כרגע... אבל גם יכול להיות שהיא בתוך המחשבות, נכון? נכון, אבל לא כשזה עובד... זה עובד היום בצורה כזאת שאני לא... איפה זה עובד? פה, אצלי. אצלך זה עובד ככה, אוקיי. כן, מה עובד? אצלי בצורה כזאת... שאני לא בטוח בשום דבר, וכל הזמן אני מתנדנד ונראה לטוב. אז איך לחפש את האמת? לברר משהו עד הסוף. אבל איך אתה יכול לברר אותו עד הסוף? על ידי זה שאני לוקח צעד והולך איתו עד הסוף. אבל איך אתה יודע שהלכת איתו עד הסוף? איך אני יודע? כן, איך אתה יודע שזה עד הסוף? איך אתה יודע שהגעת עד הסוף? וגם מי החליט שהאמת נמצאת בסוף? אולי האמת נמצאת באמצע, אולי היא נמצאת ב-96%. כיוון שאם אני משתמש עדיין עם אותו מבנה... אבל מי אמר שהמבנה הזה נכון? אולי צריך מבנה אחר, אולי המבנה אומר שב-96% נמצא את האמת. לא המבנה הזה, אם אני משתמש במבנה של המוח כרגע שלי, כן. כל עוד אני אשתמש באותו סגנון, באותו איך שהוא עובד, כן. שמסתמך על זה ועל זה, כן, חושים כן. ועל זה ועל זה ועל זה, כן ולא וכל זה, והפכים וזה, כל עוד זה שם, אז אני לא... מי אמר, אולי כן, אולי תצביר. אני לא מבין. אוקיי, אבל תמשיכו, קצת שתובעים. עוד קצת לסרב. ואם תלך למבנה אחר זה כן יעבוד. גם אז יכול להיות שזה לא יעבוד, נכון? לברר את המבנה עצמו. אבל איך תברר את המבנה? לפי המבנה, אתה מברר את המבנה, אז מה עשינו בזה? לפי המבנה, אני מברר את המבנה. לפי מה אתה מברר עם המבנה, נכון או לא? לפי המבנה. נו, אז איך בררתם, כאילו, אז מה עשינו בזה בעצם? עוד פעם, ואיך אתה יודע שאם... נניח שאתה לוקח את הכלים שנתנו לך, ואתה מנסה לחקור את הכלים שנתנו לך, אבל איך תדע שמה שחקרת זה נכון? הרי זה היה לפי הכלים שנתנו לך. כי אני, יש לי בראש שבסופו של דבר... אבל מי אמר שזה נכון? המבנה הזה של המוח ש... עם הכלים האלה שאני חוקר, הוא אמור להגיע כאילו לאיזשהו... מי החליט שהוא אמור להגיע לשם? אולי הוא לא יגיע לשם לעולם. מגיע לאיזשהו באג, אולי הוא לא יגיע לשם, אבל אולי הוא לא יגיע לשם. ושם יהיה מבנה חדש. אבל אולי, ומי אמר שהמבנה החדש נכון? ומי אמר שהמבנה החדש נכון? אף אחד לא אמר, אני רק מתואר לעצמי. אז בשביל מה ללכת עד לשם, אם אתה לא בין גם שם, כבר אפשר להישאר פה, אפשר להישאר פה, וזהו. אם הייתי יכול להישאר פה וזהו, זה גם היה טוב. וללכת לשם כשאתה לא יודע איפה זה מוביל, זה יותר הגיוני. זה לא הגיוני, אבל יש לי... ברירה אחרת, כן. מה, נשאר פה וסבול? כן. ולשם אתה סולך, אתה לא סובל? את מחליף. לא, לא סובל. מעניין. מה? מעניין. אז אתה עושה את זה בשביל להפיק את השיעמום. זה לא קשור לאמת בכלל. לא, לא, כאילו זה יותר מעניין... זה נשמע לי הגיוני, זה נשמע לי לא הגיוני. אבל להגיד זה נשמע לי הגיוני, זה בעצם להגיד זה נשמע לי אמיתי. זה כמו איך אני יודע מה האמת, בוא נראה מה, איזה סבר נראה לי הכי הגיוני, ולפי זה נחפש את האמת. זה כמו להגיד, טוב, אני לא יודע מה האמת, אז בוא נראה איזה תיאוריה נראית לי הכי אמיתית, איך לחפש את האמת, ולפי זה נחפש את האמת. זה לא עוד איך ככה אתה עושה לעצמה קצר בראש. אבל יש הבדל פה מכל התיאוריות. מי שעושה את זה כאילו באמת בצורה... מה עושה? כאילו שהוא לא יכול להסתמך על כלום, והוא לא יכול להסתמך על להסתמך, הוא לא יכול אפילו להגיד, בכלל. אתה בן אדם כאילו, אתה אומר שהוא נעלם, אני אומר שהוא קשור. אני לא אמרתי כלום. תגיד, כאילו, אני לא אמרתי כלום, על מה אתה מדבר בכלל? אני כמעט עסקה חורף. אני רק שאלתי שאלה. לא, אבל אתה כאילו... מה אתה יכול להגיד? אני לא יודע, אני אשאל אותך.
הוא אמר לי שהוא חייב לך לעשות את הלידה של ניסוי, איך בכלל את כל הסיפור על עצמי, איך בכלל... מה אני עושה? מה אני עושה? כלום. כל מה שעולה לי עכשיו ב... כל תשובה שעולה לי, כשאני שואל ועונה, אני תראה, מישהו בא אליך. אתה מטיל ספק בזה. תחשוב, אבל זה מה שאני רוצה לעשות כאילו בשיטה. תחשוב שמישהו בא אליך ואומר לך איך לחפש את האמת. אז הוא אומר לך, נגיד שאני לא בטוח מה האמת. אז איך אני יכול לחפש את האמת? אתה אומר לו, תבדוק מה נראה לך הגיוני. נגיד, אבל מה נראה לי הגיוני זה כמו לבדוק מה נראה לי אמיתי. מה הבדל היגיון ואמת ואובייקטיבי ובטוח ב-100% ו... בוודאות זה מילים נרדפות. כי זה הכל מסתמך על מבנה מסוים של המוח. אז איך אפשר לדעת מה האמת בסוף? רגע, המבנה של המוח הוא עובד על פי זה שהוא מבדיל בין יש לאין. איך אתה יודע? וזה שאני בודק את הדברים, אני רואה כל הזמן דבר והיפוכו. מי אמר שמה שבדקת זה נכון? אבל מי אמר שמה שבדקת זה נכון? אולי מה שבדקת זה לא נכון? בדיוק ככה. מה שאני אומר עכשיו, להטיל ספק בזה. אז איך אתה יודע מה האמת בסוף? אז איך לדעת מה אני שואל את עצמי, איך אני יודע את האמת בסוף? שאתה מבין ש... זה מה שאני שואל אותך, לא הבנתי את זה, אה? אני לא יכול לדעת. לא יכול לדעת איך אני יודע את האמת בסוף. אז לפי מה לחפש אותה? לפי זה שאני מטיל ספק כל הזמן. אבל מי אמר שאתה מטיל ספק? אולי צריך לא לתת ספק. זה מה שאני אומר, מי אמר שאני מטיל ספק? למה אולי אני לא צריך לתת ספק? כן, לא, זו שיטה. זה הדרך. טוב, אוקיי. זה כמו שכולם מחפשים תשובות. מה לעשות עכשיו? עכשיו במישהו, איך לחפש את האמת? מה אתה שואל אותו? מי אמר שאתה צריך לחפש את האמת? מי אמר שיש איך לחפש את האמת? אם הוא רוצה לחפש אותה, מה אתה מציע לו? שאלת מה זה אמת כל זה. אם הוא מחפש, מה אתה מציע לו? להטיל ספק בכל דבר. בכל מה שהוא אומר, מי אמר שצריך להטיל ספק אפילו. טוב, מה אתה אומר? לא יודע, מה את האמת מדי פעם, אתה יושב עם עצמך, מה האמת? יש משמעות ואין משמעות. איך אתה יכול לדעת אם יש משמעות או אין משמעות? לפי דברים אחרים שאתה חושב שהם אמת. אז מה עשינו בזה? אם אתה כבר סומך על הדברים האחרים, אז כבר תסמוך על מה שאתה חושב עכשיו. אם אתה אומר לא, אולי מה שאני חושב עכשיו זה לא אמת. אז אולי גם מה שאתה חושב, שלפעמים אתה מנסה למצוא תשובה, גם הוא לא אמת. נו. מצד אחד אני מבין שכל מה שאני לא אתפוס, אני מסייק באותו מגרש. נו, נכון, אז מה עושים? אני עסק אותו מגרש. אבל מצד שני, בכל זאת יש לי רצון לחפש. אז מה עושים? מה עושים את שניהם? מתהלכים בחיים. גם עושים מחפשים באופן יחסי. מתהלכים? מתהלכים, נשים פה, נשים שם, נשים פה. לצאת מהמבוך. אבל איך מנסים? לא הבנתי. מה עושים? ניסי ותהייה. איך אתה מנסה? איך לנסות? פעם אתה פה, פעם אתה שם. אבל למה שזה יעבוד? כלומר, אתה יכול להישאר במקום, והסיכוי שזה יקרה זה גדול באותו מידה כמו תסתובב. יש רצון כזה. תראה, נגיד שאתה נמצא בתוך קובייה, אתה מנסה לצאת החוצה, אז אתה אומר, אז מה אתה אומר לעצמך? תראה, אני כל הזמן הולך פה בפנים, אני לא יוצא החוצה. אולי אני צריך להתקרב לקיר, להתחיל למשש אותו, נכון? אבל מי אמר? אולי אתה צריך לגעת ברצפה. אולי פטר, אולי הכי טוב זה בכלל אם תשב ככה רצוף שעה, פתאום משהו יבוא מכונה, תוציא אותך החוצה. איך אתה יודע שאתה צריך להגיע לקירות? אולי אם אתה מתקרב לקירות, אתה עוד יותר מתרחק באמת. אולי אתה צריך להיות באמצע של הקובייה, אולי אתה צריך לקפוץ בכלל, והפתח נמצא באמצע. זה גם אין דרך. אתה אומר, אני רוצה לצאת החוצה, והחוצה זה מעבר לקיר. מי החליט? אולי הפתח מעבר לקיר נמצא בתוך החדר. זה לא חשוב לאן תלך, תיקח רק משהו ותלך איתו. למרות שבעיקרון, אם יש לך מרחב מקום, אם יש לך מרחב מקום סופי, ואתה רוצה להיות בצד השני של הקיר, אז זה הגיוני שתתקרב לקיר, אבל אם יש לך מרחב מקום אין סופי ואתה רוצה להיות מחוצה לו, אז כל המקומות לצאת ממנו טובים באותו מידה. אין היגיון ללכת ממנו שמאלה, כי בכל מקום אתה יכול לצאת ממנו קיר. נכון. או בכל מקום אתה לא יכול לצאת ממנו. נכון, נכון. אז למה לנוע בכלל בשביל להגיד למצוא את האמת? טוב, מה אתה אומר? שאלה שלה מחויב ואפשרי. נו, אתה אומר כאילו איך נמצא את האמת לפי מחויב? כן. איך אתה יודע מה מחויב? יש אפשרות שזה לא ככה. ומי החליט אם יש אפשרות שזה ככה או לא? מה שאתה חושב, שזה אמת? אתה בודק את החשיבה שלך. איך אתה בודק? לפי החשיבה, אתה בודק את החשיבה. לא, לפי... לפי מה אתה בודק את החשיבה? לפי המחשבה. מה אתה בודק את החשיבה? לפי מה אתה בודק את החשיבה? לפי חשיבה אחרת אתה בודק את החשיבה. נו, אז מה עשינו בזה?
אתה אומר, אני לא סומך על החשיבה שלי, בוא נבדוק אותה, אוקיי, בוא נקרא לאיזה חשיבה אחרת, תבדקי לי בקצת החשיבה הזאת, מה את אומרת? אם אחד מרמה אותך, אתה אומר, רגע, אולי הוא רמה אותי? אוקיי, בוא נשאל אותו מה הוא חושב, תגיד לי, אני יכול להאמין לך? כאילו, מה עשינו בזה? אומר, כן, כן, אתה יכול להאמין לי. טוב, אם אתה אומר שאני יכול להאמין לך, אז אני יכול להאמין לך. כאילו, מה זה אומר? אם אתה לא מאמין לו מלכתחילה, למה שתאמין לו אחר כך? נו. אולי עושים גם נכסים וגם מוכרים. רגע, אבל זה כמו לשאול, נגיד, בוא נגיד נגדיר את זה אחרי הדוגמה, נגיד, תגיד, אני מחפש את האמת, בוא נהפוך את זה לאני מחפש את מה שאני חושב שהוא אמת. ומה אני מגדיר עבור עצמי שאני חושב שזה אמת, מה שאני חושב שזה מחויב. זאת אומרת, בוא נחפש מה אני חושב שהוא מחויב. ואיך נדע מה אני חושב שהוא מחויב? פשוט נעבור על כל הדברים, וכשאני ארגיש שאני חושב שמשהו מחויב, אז אני אחליט שמצאתי אותו. אבל מי החליט, שהוא מחויב? לא יודע. מי החליט שאם הגעת למחויב והגעת לאמת? מי יכול לדעת? אז איך למצוא את האמת המוחלטת? אתה מנסה למצוא את האמת מעבר. ואתה צריך לעשות גם את זה וגם... אתה קודם כל צריך להגדיר לעצמך מה האמת, ואתה גם צריך להגדיר שמצאת אותה, ואז אתה אומר, טוב, מצאתי אותה. מי החליט שההגדרה שלך לאמת נכונה? מי החליט שמה שאתה חושב שמצאת מצאת? זה איזשהו פתרון, אבל זה לא פתרון, זה סתם, אני כבר נכנס יותר לעומק. אתה קודם כל צריך למצוא את ההגדרה, אבל אם אתה לא יכול להגדיר... לא, אבל איך תדע שההגדרה נכונה? ואיך תדע שזה... נא, אז... מה? צריך מקום שאין אפשרות שזה לא שקרה. איך בכלל קבעת משהו? איך בכלל חשבת על משהו, מה נכנס לזה? מי אני, מה אני, מה חשבתי, איך זה טוב, זה רע, איך... כאילו, הכל מתחיל להצטמצם לנקודה, והם כאילו, לא יודע, אפילו, כאילו... מה אתה יכול לעשות שם? כאילו, אם אתה לוקח את זה בצורה, כאילו, על הכל, מה זה אמת, מה זה שקר, איך קבעתי שיש פה ספה או אין פה ספה, איך קבעתי שזה טוב, איך קבעתי שזה רע? איך בכלל חשבתי על משהו בכלל? איך בכלל הבדלתי בין דבר לדבר? איך בכלל... איך בכלל אתה חושבת מחשבות? איך בכלל אני מדבר... איך... עשיתי... איך יוצאים מהלופ הזה? מה? כאילו, צמצמת אותי, עשית בני אפילו ראש של סיכה, אני לא עכשיו. ולמדנו שאני לוצאת מהלופ הזה. מי אמר אבל שזה נכון מה שלמדנו? אני למדתי באיזה מקום, לצאת מהלופ הזה... מי אמר אבל שזה נכון? אתה חושב שזה נכון? כן. אוקיי. אבל איך אתה חושב את זה נכון? אבל איך אני חושב שזה נכון? נו, אז אם אני אכיר את המבנה... לא, אבל אם אני אכיר את המבנה... אבל איך תכיר את המבנה? איך תדע שזה, מה שאתה מכיר זה נכון? אתה אומר, איך תדע שמה שאתה חושב שזה המבנה שזה נכון? נדע, כי אם אני משיג מסקנה לגבי משהו, ואני חוקר אותו, אני נכנס פנימה לבדוק, כיצד השגתי בדיוק את המסקנה עד לנקודה הראשונה, ואני מגלה שהמוח עובד בטכניק... איך גילית את זה? אולי מה שגילית זה לא נכון? אוקיי, איך רוצים מזה? לא, אני אמשיך לראות את זה אחר כך, אבל אני רואה שכל הזמן זה עובד אותו דבר. טוב, זה לא אומר כלום גם. אז אנחנו איך רוצים מזה? מי אמרת לצאת מזה? נכון, נו. לא, בהנחה שאתה מחפש את האמת. נגיד שרע לך בחיים, אתה אומר, טוב, אני חייב למצוא את האמת, חייב לדעת מה האמת, למה רע לי? נגיד. איך קראת שרע לך? איך בכלל שייכת את ההרגשה למה? רגע, אבל יש צד אחד... כמו שאתה אומר, עכשיו אני רעב, כואב לי הבטן. איך בכלל שייכת שאתה רעב? מה הקשר בין התחושה הזאת לרעב? איך הגעת לזה בכלל? אבל זה צד אחד של החיפוש. אבל זה רק צד אחד של החיפוש. יש כאילו צד המוחלט. מה הצד השני? הצד השני זה היחסיות, שאתה דרך היחסיות קופץ למוחלט. זה אותו דבר, להגיד... יחסיות זה להגיד מוחלט, כאילו אם אתה לא יודע מה המוחלט, אתה גם לא יכול לדעת מה היחסי. אוקיי, אבל... קבעת מה אמרת עכשיו? אם אני לא יודע מה המוחלט... אתה יודע מה האמת המוחלטת? נגיד שלא. לא. אז איך אתה יודע שזה אמת יחסית? אולי זה אמת מוחלטת? אבל כרגע בעיניי זה נתפס כאמת יחסית, ואני אין לך איך זה. מי החליט שזה שבעיניך כרגע זה יחסי, זה יחסי, אולי מה שאתה חושב שזה יחסי, זה מוחלט, מוחלט יחסי. אלה הכלים שיש לי כרגע, אני אשתמש גם בהם, וגם כל הזמן אני אצטרך בכל. אבל מישהו אומר, אני מחפש את האמת המוחלטת. וזה בעיניי שיש פה נעל, זה אמת יחסית. ואיך אתה יודע שזה אמת יחסית? אולי האמת המוחלטת היא שיש פה נעל, אתה לא יודע שזאת היא. יכול להיות מבחינת האמת המוחלטת, הנעל הזאת רק היא קיימת. יכול להיות. לא, אולי גם השנייה קיימת והיא המוחלטת. יכול להיות שהשנייה קיימת. נכון, זה כן, אבל... אני לא יכול לדעת כשאני מתחיל את החיפוש, כשאני בחיפוש ומתחיל אותו, כשאני גומר אותו אני לא יודע.
אבל מה כן יש לי? יש לי כלים מסוימים שאני יכול לבוא איתם. כמו שאתה אומר, יש מישהו שנאשם במשהו. עכשיו תמצא אותו, נגיד. אז עם הכלים שיש לי. ואתה לא יודע במה הוא נאשם, ואתה לא יודע מי הוא. צריך למצוא אותו. אז אני אומר, יש לי כלים של יחסיות, בעיניי כרגע, אני עובד איתם. אבל איך אתה יודע שהכלים האלה נכונים? וכל הזמן אני שואל איך אני יודע אם הם נכונים. אבל איך אתה יודע שהם נכונים? אני לא יודע. נו. אבל זה מה שיש לי. אז אני עובד גם עם זה, וגם כל הזמן שואל אם זה נכון. שני דברים, אני כאילו כל הזמן... טוב, בוא אני אתן כיוון לפתרון. כן, כן. אני חושב שזה כן יש לו מחויה באפשרי. אבל אתה באמת לא היית פה. אתה באמת היית, אתה לא היית פה. אני אסביר מה... אבל מה זה מחויב? מחויב ואמת זה אותו מילה. אני אומר לפי האפשרי, דווקא לא לפי המחויב. מהות ומחויב ואמת, לוודאי, וישנו תמיד, ואין לו הפך, זה אותו דבר. אני אומר, כל עוד זה אפשרי, אז זה לא המחויב. לא, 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 לא. כל עוד אתה חושב שזה אפשרי. אם יש אפשרות שזה אפשרי, אז... לא, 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 לא. כל עוד אתה חושב שיש אפשרות שזה אפשרי, אז אתה חושב שאם יש אפשרות... אתה חושב שאם אתה חושב על משהו שיש אפשרות שהוא אפשרי, זה אומר שהוא לא מחויב. בעיניך. אבל מי החליט שיש אפשרות, ומי החליט שהוא אפשרי, ומי החליט שאם הוא אפשרי הוא לא מחויב, ומי החליט שהאמת היא מחויבת, מי החליט את כל הדברים האלה? מה? מה אוקיי? מה? לא יודע, יכול להיות. מה יכול להיות? יכול להיות שאני חושב שזה לא ככה, זה לא מצביע לאמת. מה זה אומר? אתה אומר לא מצביע לאמת, למה אתה מתכוון? אז איך תמצא את האמת? מה תחפש? לפי מה יש, לפי מה אפשרי? מה זה לפי מה אפשרי? לפי מה אתה חושב שהוא אפשרי? לא, אני אומר, אם יש אפשרות שזה אפשרי, אז... לא, מה זה אם יש אפשרות? אם אתה חושב שיש אפשרות זה אפשרי. נו, ומי החליט שאם אתה חושב שיש אפשרות שזה אפשרי, שזה אפשרי? כי אם זה האמת המוחלטת... נו. אין אפשרות. מי החליט? כי זה האמת. מי החליט? לא, לא. אתה, אז מה אתה עושה? אתה עושה מניפולציה. בוא נגיד שהאמת זה ככה וככה, אז נבדוק מה אני חושב שזה ככה וככה, ואז נחליט שמצאתי את האמת. מה ההגדרה של אמת? אז מה אתה עושה? אתה אומר כזה דבר. אתה אומר, בוא, אני מחפש את האמת. אוקיי, אין לי מושג איך למצוא אותה, מה נעשה? נגדיר. אז מה שנעשה, נחליט שאמת היא משהו, ונבדוק מה אני חושב שזה המשהו הזה, ואז נחליט שמצאתי את האמת. ואם אפשר לתת בספק. לא, רגע, אז מה אתה אומר? בוא נחליט שאמת זה דבר שאין לו הפך, שהוא מחויב. בוא נעבור דבר דבר, נבדוק מה אני חושב שהוא אפשרי ולא מחויב, ולפי זה נמצא את האמת. ומי החליט שזאת האמת? מי החליט שהאמת היא מחויב, ומי החליט שמה שאתה חושב שזה מחויב אפשרי, זה מחויב אפשרי. אוקיי. אני צריך גלגל הצלחת, לא טלפוני, מה שאתה רוצה. אולי נגמר כל הזה ואין תשובה. טוב, אז אני אגיד לכם, אני אגיד לכם משהו אחר. בעיקרון, מהיבט מסוים, יש לך בתוך המערכת מושג שנקרא אמת. המושג הזה כבר קיים. עכשיו, מי אמר שמה שאתה חושב שזה אמת, שזה אמת? אי אפשר לדעת כרגע, אוקיי? עכשיו, מהיבט מסוים, גם יכול להיות שעצם יש שמיכל מבדיל בין אמת לשקר, גם זה סוג של בלוף. יכול להיות שזה סתם בולשיט כזה, ולא יודע, החלטת, בוא נגיד שזה אמת וזה שקר, בוא נחפש את האמת. יכול להיות שאתה בכלל לא קשור לשום דבר, ואתה החלטת, בוא נגיד שיש פה, לדוגמה, נגיד, יש פה כיסא אחד, אתה אומר, בוא נניח שיש פה שתיים, ונתחיל לבדוק על איפה ממיל לשבת. אבל יכול להיות שבאמת יש כיסא אחד, אבל אתה פשוט אחד שיש שניים, ואתה מתחיל לרוץ, זה או זה, מה אתה אומר, כיסא הזה או כיסא השני? אתה מתחיל לחפש על זה, אמת, זה שקר, רגע, מה האמת? אני בזה רגע, לא, את הכיסא הזה אני רואה דרך החושים, את הכיסא הזה אני רק אמרו לי שיש. ובכלל, יש כיסא אחד, כאילו, ואתה מסתבך וחופר, יכול להיות. עכשיו, מה שאני אומר, זה כזה דבר, מה שאתה מחפש את האמת? אתה אומר, אני רוצה למצוא את האמת, אוקיי? שאלה בסיסית, למה אני קורא אמת? מה זה אמת? מה זה אמת בכלל? מה זה אמת? ואז התשובה שתתקבל, אמת זה כשאני בטוח ב-100% שזה נכון. אוקיי, ואיך אני בטוח ב-100% שזה נכון? אוקיי, אמת זה כשהשכל שלי אומר לי שזה לא יכול להיות אחרת. ואיך אני יודע שזה לא יכול להיות אחרת? אמת זה כשכל החושים שלי אומרים לי שהם רואים את זה. איך החושים שלי יודעים שהם רואים את זה? כאילו, מה זה קודם כל תבדוק מה זה אמת בכלל? לפני שאתה אומר איך אני מחפש את האמת, תשאל את עצמך שאלה בסיסית, למה אני קורא אמת? והשאלה יותר בסיסית, כי לא יותר בסיסית, אתה צריך לקחת לדוגמה, איך תדע מה האמת או לא? איך תדע מה האמת? תיקח דבר שאתה חושב שהוא אמת, באופן יחסי אפילו אמת. זאת אומרת, שאתה חושב שאתה חושב באופן יחסי שהוא אמת לדוגמה,
אתה חושב שבאופן יחסי אין נכון לומר שאין פה פיל. אתה צריך לשאול את עצמך, לפי מה אני החלטתי שאין פה פיל? בכל תשובה שתבוא, לפי זה שככה. לפי מה החלטתי שזה ככה, לפי מה החלטתי שזה ככה. קודם כל בוא תמצא בכלל לפי מה מחליטים מה זה אמת ומה זה שקר. ותמצא שזה נכון. אחרי שתמצא לפי מה מחליטים מה זה אמת ושקר ותמצא שזה נכון, עכשיו נגידו, עכשיו אחרי שמצאתי לפי מה אני מחליט שזה אמת ושקר ואני מצאתי שזה באמת ההחלטה הזאת היא נכונה, עכשיו בוא נחפש את האמת. קודם כל התחלת עם משהו שהוא איננו. לא, זה לא משנה, זה לא משנה, אותו דבר. תגיד, אני יכול להגיד שיש פה קיר. אתה חושב שבאופן יחסי הנכון למה שיש פה קיר? כן. אוקיי, לפי מה החלטת את זה? לפי מה אתה מחליט? יש לי שאלה, המילה האמת אומרת לך משהו? אומרת לך משהו? יפה. מה היא אומרת לך? שאני בטוח במשהו שהוא קיים. מה זה בטוח? מה זה בטוח? שמשהו קיים. מה זה בטוח? מה קורה שבטוח? מה זה אומר חושב שהוא יותר מחויב? תסביר. חושב שהוא יותר מחויב. אוקיי, שנייה, שנייה. כשאתה חושב על משהו שהוא האמת, מה שקורה לך בתוכך, זה שאתה חושב על משהו שהוא האמת. זה אומר משהו? לא, נכון? רגע, זה אומר משהו? אתה יודע, אתה יודע על סמך מה אתה חושב שמשהו האמת? אתה יודע, אתה רוצה לדעת האמת על סמך מה? על סמך זה שאתה חושב שהוא אמת. אוקיי, זה אומר משהו? לא. אבל זה בסוף. אז בוא נעשה אחרת. אז אתה יודע על סמך מה אתה חושב שמשהו אמת, על סמך מה שאתה חושב שהוא נכון. למה? אתה יודע על סמך מה אתה חושב שמשהו נכון, על סמך זה שאתה חושב שאין לו הפך. אתה יודע על סמך מה אתה חושב שאין לו הפך, ואתה מניח שאם אין לו הפך הוא אמת, על סמך זה שאתה מאמין לשכל שלך. אתה יודע על סמך מה אתה מאמין לשכל שלך, על סמך זה שהשכל שלך אומר לך להאמין לה. על סמך מה השכל שלך אומר לך להאמין לו ואתה מאמין לו, על סמך זה שאתה רוצה את זה. אתה על סמך מה אתה רוצה את זה, על סמך זה שאתה חושב שזה אמת. אז אין לו, בלופ. נכון, אתה... בוא נגיד, מה שהבנתי, אני מוכרח שכבר אני יכול לנתח את זה יותר טוב, על סמך מה אני קובע שאת האמת. דוגמה, אני יכול להגיד, עכשיו אני רואה את הקיר. בסדר, אבל יש גם את טעויות אופטיות. סתם לדוגמה. לא, אין טעויות אופטיות. נגיד. בלי אופטיות, נגיד שאין אופטיות, איך אתה שאתה רואה אותו? קודם כל, אני יודע, רמת ודאות שלי כרגע אמרתי לפי הראייה, אבל איך אני יודע שהמוח שלי מנתח את זה נכון? אולי יש משהו אחר. איך אתה יודע שאיך שאתה חושב בכלל שזה נכון? לא. מה שאתה מנתח, כן, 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 אז הלכתי, אמרתי, עכשיו אני כאילו שנייה, זה עכשיו בעיניים. עכשיו בוא נלך לשכל. אולי שם אני לא רואה את זה, אולי זה כאילו, זה טעות. איך אני בכלל יכול לסמוך? אבל אפילו שאתה שואל את השאלה, איך אתה יודע שמה שאתה שואל זה נכון? אולי האמת כבר קיימת ואתה מחפש אותה, למרות שמה שאתה חושב עכשיו זה כבר אמת. אולי מה שאתה חושב עכשיו, דרך אגב, אם אתה רוצה את האמת האמיתית, אני אסביר לך. אתמול, בשעה 2 בצהריים, 2:57:62, חשבת משהו מסוים. מה שחשבת באותו רגע, זאת הייתה האמת המוחלטת. כל מה שחשבת לפני ואחרי, זה כבר לא אמת מוחלטת. אז זה היה 57 דקות וכמה שניות? 62. נכון. מה זה אומר? אני מסביר לך שאתה יודע שהאמת כבר היית בה שלשום. עכשיו אתה רק מסתבך עם הסלע. תעשה, נו זה, תחזור אליך. מה שאני כאן... מה שאני מנסה לומר... מה שאני מנסה לומר... לא! נגיד שאתה עושה סטנדאפ על אמת. תחשוב איך זה יראה. אני אפשר שאתה, אם אני נכנס לזה כאילו כמה שאני יכול בפנים, אני אפילו לא יכול כאילו, אתה יודע, לחשוב על עצמי בכלל, כאילו, בכלל כאילו... אתה בטוח בזה? מה אני יכול להיות בטוח? אני אומר כזה דבר. אני כאילו, אתה כאילו... טוב, טוב, אני אומר כזה דבר, אני אומר כזה דבר. אם אתה רוצה למצוא מה האמת, אני רוצה למצוא מה האמת. אתה מתי תהיה מאושר, אך תמצא את האמת. אוקיי, איך תמצא מה האמת? תשובה. קודם כל שלב עם עצמך, קודם כל שלב עם עצמך, תנסה לשאול את עצמך למה אני קורא אמת. בוא נתחיל בזה, קודם כל בוא נבין, כשאני אומר אמת, למה אני מתכוון? אני הרחיק לכת. אבל לחסת ללוב קודם בעיתה. שאתה אומר, טוב, אני רעתי, אני מאושר, אני אוהב את זה, על פי מה קבעת שזה טוב, על פי מה קבעת שאני מאושר. רגע, חכה, איך אני לא נכנס ללוב הזה שנכנסת קודם, עם הנכון והרוצה והזה? אני רוצה לבדוק איך אני רואה את הקיר הזה, איך אני חושב שהוא... אני לא יודע, אתה צריך לשאול אותך, כשאני אומר על משהו שהוא אמת, למה אני מתכוון? כשאני אומר האמת זה ככה, עכשיו, למה אני מתכוון? איך זה שונה עכשיו? אני מתכוון לומר שזה באמת ככה. מה זה אומר על זה? לא אומר לא. אני מתכוון לומר שאני מרגיש שזה נכון.
טוב, לא ככה אנחנו בודקים. תחפש את האמת. אתה יודע מה זה אמת? אמת זה שזה באמת ככה. לא, אנחנו לא ככה בודקים באמת. זה אמת, שהמציאות היא כזאת. איך אתה יודע שהמציאות היא כזאת? לפעמים אתה חושב שזה אמת. אנחנו לא בודקים את זה בצורה כזאת. אז איך אתה בודק מה זה אמת ומה זה שקר? לפי מה אתה אומר? לא, כאילו, לא, בודק ככה, זאת אומרת, אני רוצה לדעת לפי מה אני רואה שזה אמת, אני אשמח מה אני מסתמך שאני רואה שזה אמת, ואז אני מסתכל, קודם כל, אשמח מה אני רואה את זה, אשמח מה אני רואה ברחב. לפי מה אתה מחליט אם משהו אמת או לא, לפי מה אתה מחליט? בסוף, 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 כל התפיסה של האמת והשקר, על מה אני שואלת, על סמך זה ש... לא, אבל איך אתה בסוף מחליט אם זה אמת או שקר? איך בסוף מחליט אם זה אמת או זה שקר? איך בסוף מחליט? רק אמרת אמת, כל מה שקבעת... איך אתה יודע שהתחושה הזאת היא נכונה? שיהיה 97... וכמו לשאול, איך אתה יודע שהתחושה הזאת היא אמיתית? אני מסתמך על הנחות. הנחה, הנחה. אני יש לי... אז זה לא קשור לאמת. זה כמו בוא נבדוק מה מרגיש לי הכי טוב. הנחה, כן, אני מניח. אבל זה משתנה. בוא נסרוק את כל המחשבות, בוא נראה איזה מחשבה הכי פחות אני זיבול ממנה, ותחליט טוב טוב זאת האמת. אני רואה כל הזמן שאני מניח הנחות. אני לא יודע באמת, כאילו... איך אתה יודע שאתה מניח הנחות? אני מצד אחד... איך אתה יודע שאתה מניח הנחות? אולי אתה לא מניח הנחות. אני בודק, כאילו, כשאני מסתכל על הקיר... כן. אני מנסה לראות על סמך מה אני קובע שזה קיר ולא קיר. כאילו, איך אני רואה שזו אמת? מה זה אמת הזאת? שנייה. קודם כל לגבי הנחות. מה אמרת לגבי הנחות?